אני חושב שהדמוקרטיה הישראלית, המשטר כולו, הוא מאוד מאוד לקוי, יש בו המון פגמים, הוא לא מטפל בהמון בעיות כמו שצריך לטפל בהם. והרבה טעויות שעולות למדינה הרבה כסף, ובסופו של דבר פוגעות בנו האזרחים. אז המדינה והאנשים הם לא באותו מקום. מדינה מנהלת משהו שמשפיע על כל מה שקורה לאנשים, וזה לא באמת מתקשר. באופן כללי, הם לא מחוברים אלינו. אנחנו בוחרים אותם פעם בארבע שנים, הם עושים מה שהם רוצים, אני רוצה לעשות מה שאני רוצה במשך כל הארבע שנים האלה. הגיע הזמן שבאמת לא יגידו אני יודע מה העם רוצה, אלא לשאול את העם מה הוא רוצה. לי נמאס, לחברים שלי נמאס. חברים שלי רובם יורדים, אני לא רוצה לרדת, אני רוצה להיות פה. רבים מאיתנו מרגישים מתוסכלים, מרגישים שאין להם קול. אם זה בתחום של חינוך, בתחום של תשתיות, בתחום של רווחה, בתחום של חלוקת משאבים. איפה שלא זורקים אבן, יש בעיה שלא מטפלים בה כמו שצריך. ציבור שלם מרגיש שהדמוקרטיה יותר לא משרתת אותו, ולא משרתת את צרכיו, ולמעשה בגדה בו. אני בכל העם, כי אני חושב שאם אנחנו, העם, לא נשמיע את דברנו, דברים לא יקרו. שמה שיהיה פה בעתיד יהיה שונה באופן שורשי ממה שקורה עכשיו. במצב של היום אנחנו צריכים לדרוש את זה, ופשוט לעבוד ביחד עם אנשים שרוצים כמונו. זה אומר להחזיר בעצם את הכוח לתושבים ולאפשר לכל אדם לקחת חלק ואחריות על החיים האישיים שלו. מאפשרים לכל אזרח להשפיע על המציאות היומיומית שלו ברמה המוניציפלית ובהמשך ברמת המדינה. לחייב את הפוליטיקאים, הפוליטיקאים שעושים היום כרצונם, לעשות את רצון העם. אנחנו מחפשים את כולכם, יש לנו מחנה משותף רחב. מוזמנים לבוא, לבנות איתנו ביחד תפיסה. לבנות איתנו את העתיד של המדינה, לבוא להצטרף ולהשפיע. בהצלחה לכולנו.